איזוהי אישה כשרה? זו שעושה רצון בעלה. מה זה עושה רצון בעלה? כתוב בספרים, אישה כשרה עושה שיהיה רצון לבעלה. עושה שיהיה לו שאיפות, עושה שיהיה לו רצון, משכנעת אותו ללכת לשיעורי תורה, משכנעת אותו להתקדם בעבודת השם. אתם יודעים מי זאת רחל בת כלבא סבוע? רחל לא נסוגה מהמערכה, אני הולכת עם הבן אדם הזה ועד הסוף. אני לא מוותרת עליו. יואו, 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 איזה עוצמה זאת. איזה עוצמה זאת. אחרי שהיא מתחתנת איתו, היא אומרת לבעלה היקר, נו, עקיבא, הבטחת לי שאתה תלך ללמוד. מה אתה אומר? אתה הולך ללמוד? אומר לה, לא. למה לא? אומר לה, אני בן 40. אני לא מסוגל לשבת ליד ילדים בגיל 5, ללמוד יחד איתם א' ב'. אני מתבייש. מה עושה רחל באותה שעה? מתחילה לשכנע אותו, לדבר על ליבו, אל תדאג, לא יצחקו עליך, ואם יצחקו עליך, כמה כבר יצחקו? יום, יומיים, אחר כך יקבלו את זה, יבינו את זה, שכנעה ושכנעה ושכנעה, עד שהבן אדם קיבל, הלך ללמוד תורה, ועם ישראל קיבל את המתנה שלי ושלכם, שלהו. רבי עקיבא, גדול התנאים, עמוד התורה שבעל פה, שכשמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא מראה את נשמת עקיבא בן יוסף למשה רבנו, דורש כתרי אותיות, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, יש לך אחד כזה בעולמך, ואתה נותן תורה על ידי? משה רבנו אומר, עדיף לתת התורה על ידו מאשר על ידי. זה עבודת יד של רחל בת כלבא סבוע. אתם יודעים איזה רצינות זאת? איזה עוצמה זאת? אי אפשר לתאר כמה זה חשוב שיהיה את זה לכל אימא, לכל אבא, אבל באשת חיל התורה כותבת שזה אחד הדברים התפקידים של האימא בבית, לשמור על הצביון, על הצביון של הבית.